מוצאים בפרשת השבוע שאברהם אבינו אומר לשרה אמנו, מתי שהתקרבו לארץ מצרים, אמרינה אחותי את. אברהם אבינו אומר לשרה, פוחד שיהרגו אותו המצרים שאשתו יפה, הוא אומר, תאמרי שאת אחותי. צריך לקשות קושיה חזקה. אברהם אבינו קודש קודשים. מה הוא מכניס את אשתו בסכנה כזו? מדוע הוא אומר, אם אינה אחותי את? הרי אברהם אבינו עבר מלחמות, עבר התמודדויות קשות, עבר דברים קשים. מה הוא אומר לאשתו, תאמרי שאת אחותי? תלך ותאמר, היא אשתי, או תחפש פתרון אחר. למה אתה אומר כזה דבר לאשתך? תאמרי שאת אחותי. וגם אנחנו רואים ככה אצל יצחק, מתי שיצחק הלך עם רבקה ופחד שיקחו איתי רבקה, הוא אמר, אם אינה אחותי את. ואברהם אבינו פה יסד דרך לבניו אחריו, שבכאלה מצבים אמרו נא אחות, אם אינה אחותי את, יאמרו שהאישה היא אחות. איך אפשר לומר כזה דבר? הרי כל מעשה של אברהם אבינו היה לדורות. למה אברהם אבינו עשה את זה? אז אם נסתכל, מתי שאברהם אבינו פוגש את אבימלך, ואבימלך שואל את אברהם אבינו, למה עשית לי כזה דבר להגיד על אשתך שהיא אחותך? אז אומר אברהם אבינו לאבימלך, והיא כאשר איתנו אותי אלוקים מבית אבי, ואומר לה, זאת חסדך אשר תעשי עמדי, על כל המקום אשר נבוא, שמה אמרי לי אחי הוא. אומר אברהם אבינו, יסוד גדול לאבימלך לדורי דורות, שעם ישראל כל פעם שיהיו בצרה ובסכנה, וכאשר איתו אותי, מתי שעם ישראל ילכו בגלות, או ילכו ממקומות קשים ודברים קשים, היסוד של עם ישראל ינצל מכל צרה ומכל בעיה, אם רינה אחי הוא, שעם ישראל צריך להיות באחווה ובאחדות, אם רינה אחותי את, שעם ישראל צריך להיות באחדות ובאחווה. אז אם כך, אברהם אבינו יסד לדורי דורות, כל סכנה וצרה שעם ישראל נמצא, אם הוא נא אחותי את. להגיד שאנחנו אחווה, אחדות, ומתי שיש אחדות ואחווה, זה הדרך וזה הסימן לנצל ולצאת מכל צרה. כל פעם שעם ישראל בצרה ונמצא בסכנה, אם רינה אחותי את, עם ישראל צריך להיות באחדות ובאחווה, ובכוח של האחדות ואחווה, אז עם ישראל יכול להינצל ולצאת מכל צרה.